טוב, נוסר. לילה טוב, שלום, שלום. איזה כיף להתחיל תוכנית עם שיר אופטימי כזה. תודה. חולמת אהבה. טוב, אנחנו מתחילים בתוכנית חדשה שנקראת הבחירה בחלום. אני רואי שוחט, והיום יש לנו אורחת שאוהבת לחלום. גם בין היתר. ולחלום אהבה זה... אין יותר טוב מזה, לא? נכון, ברור. את השיר הזה כתבתי בבוקר אחד שהתעוררתי מחלום. זה היה בתקופה נורא מבולבלת שלי, שהיו בה המון דאגות לגבי העתיד, ובין כל הבלבולים והדאגות קצת יותר לאט. אוקיי. בין כל הבלבולים והדאגות חלמתי חלום יפה על אהבה, וכשהתעוררתי בבוקר בעצם כתבתי שיר על החלום הזה. בין כמה זמן השיר הזה? פחות או יותר 3 שנים, משהו כזה. טוב, אני מבין שככה קצת לפני התוכנית שדיברנו, אני מבין שעוד איזה חלום שלך הולך להתגשם עכשיו, לא? משהו כזה, כן. גם קשור לאהבה, לא? נכון. יפה. את רוצה לדבר על זה קצת או ש... כן, בעוד חודש אני מתחתנת עם בן זוגי אריאל אשכר. וזה גם היה סוג של חלום. יפה. אז אתה רואה, מה שאנחנו חולמים, אנחנו מגשימים. כן, אם מאמינים אז זה קורה. טוב, אנחנו נעבור, מה, יש לנו עוד שיר שנקרא כפיים עברית, או כפיים בעברית? לא, מחר נחל ירוק. לא, אז אצלי אני ככה... אוקיי, סבבה, אז רגע, כפיים. אז בואי נשמע את השיר ואחרי זה ככה תספר לנו קצת לשיר. אוקיי. השיר הזה לוקח אותי למין פעילות ספורטיבית כזאת. באמת. לא, תרימו את הידיים. יכול להיות, כאן, זה שיר כפיים, שיר יפעלה, סוג של... זהו, הפעלה כזה. והופעות, אני אומרת לכולם, קדימה, כולם אומרים להרים את הידיים ולמחוא כפיים. כן, ומאיפה בא השיר הזה?
זה שיר שהוא שונה בעיבוד שלו מרוב העיבודים שאני עושה בדרך כלל, יש בו יותר שילוב של דנס ומוזיקת עולם, שזה דברים שבדרך כלל אני לא משלבת בשירים שלי. זה פשוט שיר שנותן הרגשה של תקווה של הכל יהיה בסדר. כן, את אופטימית? לא תמיד, לפעמים, לא תמיד. לפרקים, כן. אני כאילו שמעתי את השיר שלך, חלומות אהבה, וזה חולמת. מאוד, חולמת אהבה, ומאוד התחברתי גם לשיר וגם לעוצמה שלו. תודה. נורא, נורא עוצמתי. תודה. את גם הופיעה, נכון? כן. מתי יש לך הופעות, הופעה הבאה? האמת היא שעכשיו אני קצת בהפסקה, אני עובדת על האלבום הרביעי, והוא יצא פחות או יותר בעוד חצי שנה, זה הצפי שלו. ושאר כשהוא יצא, אני מתכוונת להמשיך להופיע. אני מופיעה בכל הארץ, גם בקיבוצים בצפון, גם במרכז, בתל אביב. כשהתחדשו הופעות, אני אעדכן אותם באתר שלי. שואלים פה בצ'אט איך קוראים לה יוצרת המקסימה. אז קוראים לה נופר גנור, נכון? כן. ואיפה אפשר להשיג את הדיסקים שלך, נופר? אפשר להשיג אותם בחנויות דיגיטליות, בעצם יש לו הפצה לדיסקים, יש הפצה בינלאומית בחנויות כמו אמזון, אייטיונס, נאפסטר, ויש גם חנות דיגיטלית בישראל שקוראים לה iMusic, שאפשר להוריד משם את האלבום, את כל האלבומים בעצם, וגם ממני בהופעות, איך שיהיו. ועכשיו אפשר למקנות את זה אצלנו, גם בפורטל. נכון. אנחנו נעבור לשיר מתוך יומני. כן. ואחרי זה צפו לנו קצת מהרקע שלו. בסדר.